שלום וברוכים הבאים לסדרה חדשה של ספוינט אנג'ל. בסדרה חדשה ובאה לכם בסדרת הגיימינג. כאן אני אציג לכם משחקים במגוון צבעים. אני אציג סדרת אימה, סאטלה, גם משחקי רשת, כולל ווארפריים ועוד משחקים. אם אתם רוצים משחקים גם משלכם, לייק בדסקריפשן. ולא רק לייק, גם תגידו מה שאתם רוצים, אני שומע, לא כמו כל היוטיוברים האחרים. תשאירו הודעה, אני אקשיב לכם. לא, אני באמת מקשיב לכם, מכל הלב. תודה רבה. זה סדרה חדשה, שוב, שמי ספוינט אנג'ל. בעתיד הרחוק, הלא רחוק, אני עוד אצליח ואצליח. אמן ואמן. יאללה, בוא נתחיל לשחק. רגע, איך זה הולך? לא אכפת לי. שמעו, אני יודע שבדרך כלל רוב היוטיוברים עכשיו היו מקריאים כל מה שהיה רושמו שם, אבל אין לי כוח. טוב, רק שתדעו, השם של המשחק עושה ספוילר. מה זה? רומנטיקה. רגע, יכול לשקט. איך הוא מנשק אותה עם המגן פה הזה? זה החדר שלי. I can never sleep when I think about mom. מי זאת מom? זאת mom? לא. בובה. לא, מה? למה משחררים את הרול שלו? כאילו, בכל זאת בן אדם, הוא משוגע, כנראה הוא עושה משהו לאנשים בקליניקה, הוא רואה שם אנשים, לא יודע מה קורה שם. אני יודע שלפחות יש לו בת שהוא קונה לבובות יפות. It's about like the real. טוב, הוא לא מתקמצן על איכות. מה יש פה? הנה ממה. למה הוא בגד בה? כבר הפסקתי לקרוא, אני מתרכז בשתי דברים, אבל לא משנה. טוב, בוא נראה מה יש פה. בוא'נה, מה היא רצה, אלוהים? מה זה? ג'ים. לא מעניין אותי. מה יש פה? יש פה כדור שלג? ארנב. חושב, מה זה חתול? בטח, תחשבי מה שאת רוצה, תלכי לישון.
למה הפסיקו עם הללה? אוי, זה כל כך מרגש, הוא מכינה זר פרחים. יאו. איך אני נראית? טוב, הוא הכין לך את זה, לא מה שתמיד. כן! תודה אבא! אני מצטער, בכל מקרה, אני לא יכול לשחק איתה. אבא! אוי, כמה הם מדברים, אלוהים. מי זאת? יא אימא'לה! נראית בול כמו בתמונה. בלה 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 בלה. אין לי סבלנות לקרוא כבר. אני יודע מה אתם חושבים, אני צריך ללמוד את הסיפור, לדעת מה קורה לסיפור, אבל... אוקיי. עוד מישהו מת. וואלה, אבא פסיכופת, מה עושה שם בקליניקה? כמה אנשים הוא מסרס שם? מה זה? פאק? מה קורה מום? פאק מחבלים. This way. תרוץ לשם. כי קראו לי ללכת לשם. מי אתה? טאנה? This way. This way. Come with you. עכשיו אחרי שראיתי את זה, למה שאני אבוא? ביי ביי. זומבים! ביי ביי. מה זה? מה זה? Do you like a books, my dear? Who are you? Now, don't מילה שאני רוצה לקרוא סליימן. מה אבא שלי עשה? אבא שלי מושלם אני אציל אותו. למרות שהוא רוצח שם אנשים. ומסתבר שהם הפכו לזומבים. אבל מה פסיכופת? איך נציל פסיכופת? אני מושג. מה. טוב, לאן הולכים? מה? שומרים, איזה כיף, על הכיפק. מה? עכשיו אמצע הלילה. מה יש פה? טוב, לשם אני לא נכנס. הוא הלך. אוקיי, גם לפה לא נכנס. זה מקרב את זה. לא כן. זומבי. יופי, ברח. יופי. לא רואה פה כלום. פאק, מה זה היה? כמה בובות, אלוהים. טוב, האבא מכור לבובות, או... כן, הבנתי, לא כן. מה יש פה?
זומבי. אורד הקר שלי. The fuck? עוד יש 20 זומבים. אוקיי. עוד דולה. מה יש פה? איך הם עוקבים אחריו. נפל לך רגל. אוי, ילדה בוכה. פאק, הוא אוכל אותי, אהבתי את הביצות. מה, אני לא חזר על זה? כן, פגע אותו. פאק, נגמר בקטל. מה יש פה? בוא'נה, כמה ג'אמפסטרים מהמשחקים לזדן זה יש. מפתח, סוף סוף. יופי, גם בובות חיות. אוקיי, הלכתי להתכבד. טוילט. הולי טוילט. נשמור. זומבי הלך. טוב, לשם אני לא הולך. אני לא לשם. לא הולך לשם. פעם זומבים. רגע, מי נעלמה? יש לי מתנה. כמה נחמד נצדה. מה זה? נעול. נו, תראי לי משהו. חוץ מלגרום לי לצרוח לא עוזרים לי בכלל פה. מה זה? מה זה? בוא חמודי, בוא נשתמש בך בתור פתיון. סנובר, where are you? סנובר, שלום. התרפאת. התרפה. פשוט קנה אחד חדש, התרפה. אל תספרו לה. יש פה רגעים דפקים ויש פה רגעים מפחידים. כאילו... יאללה בוא. מה זה איפה ענב? איפה שם אותו? טוב, אני צריך הפסקה, לא יודע מה אתכם. הלב שלי לא עומד בזה. אבל כולה איזה 4 דקות מה ששיחקתי ואני כבר עומד להתעלף. טוב, זה היה פרק ראשון שאותי צורחת כמו קוקסינלית. זה היה כיף לראות אתכם, כיף לשמוע אתכם למרות שלא שמעתי ולא ראיתי אתכם. סליחה שאמרתי את זה. תודה שצפיתם, יאללה, ביי.